פרק ג' הוי עיר דמים, כולך כחש, פרק מלאה לא ימיש טרף. כל שוט וכל רעש אופן, וסוס דוהר ומרכבה מרקדה. פרש מעלה ולהב חרב וברק חנית, ורוף חלל וכובד פגר, ואין קץ לגבייה, וכשלו בגבייתם. מרוב זנוני זונה טובת חן, בעלת כשפים, המוכרת גויים בזנוניה, ומשפחות בכשפיה. הנני אלייך נאום אדוני צבאות, וגיליתי שולייך על פנייך, והראיתי גויים מערך וממלכות כלונך. והשלחתי עלייך שיקוצים וניבלתיך ושמתיך כרואי. והיה כל רואייך ידוד ממך ואמר, שודדה ננבה מי ינוד לה? מאין אבקש מנחמים לך? התתבי מינו אמון, היושבה ביאורים, מים סביב לה, אשר חיל ים מים חומתה. כוש עצמה ומצרים ואין קץ, פוט ולווים היו בעזרתך. גם היא לגולה הלכה ושבי, גם עולליה ירוטשו בראש כל חוצות, ועל נכבדיה ידו גורל, וכל גדוליה רותקו וזיקים. גם את תשקרי, תהי נעלמה, גם את תבקשי מעוז מאויב. כל מבצרייך תאנים עם ביקורים, אם ינועו ונפלו על פי אוכל. הנה עמך נשים בקרבך, לאויבייך פתוח נפתחו שערי ארצך, אכלה אש בריחייך. מי מצור שאבי לך, חזקי מבצרייך, בואי בתית ורמסי וחומר, החזיקי מלבן. שם תאכלך אש, תחריתך חרב, תאכלך קיילת, התכבד כילק, התכבדי כארבה. הרבית רוכלייך מכוכבי השמיים, ילק פשט ויעוף. מנזרייך כארבה ותפסרייך כגוב גובי החונים בגדרות ביום קרה. שמש זרחה ונודד, ולא נודע מקומו הים. נמו רועיך מלך אשור, ישכנו אדיריך, נפושו עמך על ההרים ואין מקבץ. אין קהה לשבריך, נחלה מכתך, כל שומעי שמעך תקעו חף עליך, כי על מי לא עברה רעתך תמיד.